מרכזי השיקום והפיזיותרפיה של יד שרה, מנתניה ועד באר שבע. מתמחים בבעיות נוירולוגיות ומסייעים לאנשים המשתקמים מניתוחים או טיפולים לשוב במהרה לשגרה הבריאה. המרכזים מציעים טיפולי פיזיותרפיה קבוצתיים, טיפולים רגשיים, ריפוי בעיסוק, שיקום דיבור וקלינאות תקשורת, תוך עבודה עם מיטב המומחים ובאמצעות הציוד המתקדם מסוגו. מרכזי השיקום של יד שרה מעניקים טיפול לכל דורש, כדי שלכולנו תהיה הזדמנות לחיים חדשים.